שלום, אני נתן, איך קוראים לך? נתן, אתה... חלד. מהו דימוי? אמצעי לשוני המשווה בין שני רכיבים לשוניים מתחומים שונים שיש ביניהם יסוד משותף דומה, אך לא זהה. אוקיי? לדוגמה, יש לנו גיבור כארי. דימוי אדם לאריה, כן? ליאת, יכולה לבוא רגע בבקשה? תסיימו בבקשה להעתיק מהלוח. בשקט. אוקיי, תלמידים, הקשבה אליי בבקשה. יש חשש לחדירת מחבלים ליישוב. אנחנו נעשה עכשיו מה שעשינו בכל התרגילים, נקום בצורה מסודרת, נאסוף את הדברים ונרד למטה למקלטים, שם נחכה לאישור מהקב"ט שאפשר לצאת החוצה. ההורים שלכם יודעים, אז רק להסתדר בשני טורים, בזריזות. המורה, המורה, אני צריך ללכת לשירותים. נתן, זה לא הזמן, לך למקלט. המורה, אני חייב, נו. אני אעשה את זה מהר. רוץ. זוהי הצהרת אמת.
משהו מאוד רע הולך לקרות. אתה חייב לקחת אותך ואת המשפחה שלך ולהתחבא מתחת לאדמה. באחריות שלכם, נכון? הגיע. כן. איפה נעלמת? אוקיי, אני מבינה. ביי. נתן, איפה היית? התקשרו מהבית ספר. אתה מוכן להגיד לי איפה היית? אילה, תעזוב אותו. רוצו, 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 בואו מהר, בואו. כנסו פנימה. מתח רקטות נוסף לכיוון יישובי הדרום. יו, קבלי. לפני כשעה פגעה רקטה בגן ילדים בשדרות. שנייה, שנייה, תנו לי רגע להקשיב פה, חבר'ה. תהיו רגע בשקט. שנייה. פול בבית החולים ברזילאי. במקביל, חיל האוויר תקף הבוקר מטרות חמאס בבית חנון, בתגובה לירי הרקטות הבלתי פוסק על יישובי הדרום. הפלסטינים דיווחו על 5 הרוגים. טוב, יופי, טוב מאוד, סוף סוף. רק כוח הם מבינים אחרות האלה. בצהל מעריכים כי סבב הלחימה הנוכחי יימשך זמן רב, ואומרים כי המערכה תסתיים רק כאשר יושב השקט.